עכשיו שאנחנו בכלא, מה סטלה תעשה? אני יודע, זה כזה לא פייר. למה אתם בכלא? גנבתם סוכריות או משהו כזה? אם אתה שואל, אנחנו גנבנו את צדק ושבתאי. באמת? איך עשיתם את זה? אנחנו המצאנו קרן מקטינה. אחי, אתה לא במיניונים. יש לי רעיון. בשביל להוכיח שבאמת גנבתם את צדק ושבתאי, תעשו איתו תחרות. מי יותר חזק? הלך עליך שקרן. לאחר כמה שעות, כולם ללכת לחדר אוכל. ייי, אוכל! מה זה האוכל הזה? זה נראה כמו קי של תמנון. ברפ. טוב, נמאס לי מלחכות. איפה הלוזרים האלה? ממש כאן. ג'יימס, מה אתה עושה? אין לכם בושה להגיע לפה אחרי ששיקרתם לי. עכשיו תתכוננו להשמדה, אפסים. פם פם פם. מה זה סקוואר קלאב? זה נכון, לא גנבנו את צדק ושבתאי, כי אנחנו צדק ושבתאי.